תקשיבו לי מה נראה לכם. ככה, ככה. מה יש אחר? לא, תדור לי, יהיה בנפרד שם. אוקיי. זה צריך בעצם לבוא גם על ימין לדעתות, בפאוזה הזאת. כל זה, אתם נגיד שזה. אנחנו צריכים להגיד, כמובן, לא לזכן, תשאיר את זה. זה... תראה, תראה לי רחוק אם זה נראה לך מה המרחב שנראה לך שזה פיות. מרחב אחד מהשני אתה מתכוון, נכון? אחד מהשני, כן, אתה... אז אני חושב שאתה בסדר לדמור, כאילו. כן, תגור גם את הרחב שאתה מסדר. אתה תסדר, תגור גם אחר הצפות? תגור גם אחרי זה יום החוץ, אם אנחנו נראה לזה. אוקיי. אוקיי, אז בואו נסתכל ככה. אוקיי. שהם למדו אומנות. לפעמים הם כן היו אומנים גדולים, לא התפתחו בזה, לא משנה. חיברו שירים, חיברו סיפורים, ציורו ציורים, וגם חלק גדול מהדברים הפכו להיות חלק מהתרבות הישראלית, כיוון ששתי הוצאות הספרים, ספרי פועלים, הוצאת הקיבוץ המאוחד, היו להם גם המון כתבי עת,
לחינוך ולנושאי תרבות, תרבות היה דבר מאוד מאוד חשוב. אז זה הופץ בכל הארץ, וגם הקימו סמינרים, סמינר בתל אביב ובאורנים, זאת אומרת שגם גננות וגם אנשי חינוך, והחינוך היה לו כיוון מסוים. מה הספר לילד זה חלק ב... עכשיו שאין ילדים זה ספר ילדים שמישהו שם בספר שלנו מופיע, הוא גם כאן, אחד ההורים, אחד המבוגרים עשה לגן. עכשיו רק אני אגיד לך בשתי מילים את המסר פה, קודם כל הוא שתרבות זה דבר עמוק. אנשים באים עם התרבות שלהם, עם הציורים שלהם, עם המקומות שמשם הם הגיעו, עם הסיפורים שלהם, ומתחילים לבנות משהו, אין להם, אין כלום. ואת הכל הם עושים לבד. ועכשיו הסיפור הוא שתרבות חשובה, שחינוך חשוב, ושכל הכוח הזה שבא מלמטה, שאנשים מרגישים אחריות לסביבה שלהם, לחיים שלהם, לעתיד שלהם, לילדים שלהם, וכל הספר נקרא שי לילדינו, כי גם אנחנו עושים את זה שי לילדינו. אנחנו עושים את זה למען העתיד, זה יוצא בראש השנה, ואנחנו מקווים שזה יהיה השראה. אנחנו לא כל כך אוהבים חלק מהמגמות שאנחנו רואים סביבנו, לא כל כך אוהבים, ואנחנו היינו מקווים שהמצב הזה, שהטוב באנשים, שהתקווה שלהם, שהרצון שלהם לשנות, שהאכפתיות שלהם לעשות חברה ששווה לחיות בה, הם יפיצו את זה בסביבתם, ולא שיש מישהו שיש לו אחריות לעשות משהו וכולנו משוחררים לעשות לשלנו. אז זה הסיפור, אנחנו משתפים פעולה עם תנועת אמנות, שזה תנועה של חבר'ה שיושבים ב-12 מקומות בפריפריה. יש לנו קבוצה שיתופית באפולה, ב-2005, יש להם תיאטרון, האוהל, יש להם, הם גם מפיקים, הם גם מביאים מצגות, הם עובדים עם נוער, הם הקימו תנועת נוער, הם עושים המון דברים. הם תוכל לבטא אותם. ופה עם התערוכה הזו, למשל בסוכות, הם גם יפעילו קהל, וגם באודיטוריום שלנו, הם מרימים הצגות ילדים לכל המשפחה. והצגות האלה למשל מדברות על צו אחד שרצה להרחיב את הממלכה שלו בלי סוף, וכמה זה בעייתי כאילו היהירות והשנאה. ויש הצגה נוספת שמדברת על זה, על מלך שפחד מלהיות זקן, אז הוא גירש את כל הזקנים מהממלכה שלו. וזה מדבר על כמה אנחנו מפחדים ממי ששונה מאיתנו, או מי שמזכיר לנו דברים שאולי היינו פעם ולא היינו רוצים לחזור לזה. והצוות האלה בעצם ממשיכות את העניין הזה של תרבות במובן עומק וחינוך במובן עומק. יש פה תפיסה של קהל רחב, מה שנקרא. לא ספק, זה לא אמנות לשמה. זה לא אמנות, בגלל שעשינו קיבוץ, ובחלות בלתקדים גם זה לא היה. אנחנו פרסנו ערימות על הרצפה ואנשים יכלו לקחת מה שהם רצו. זה היה התערוכה. ערימות גדולות שנראו כמו מבנים בקיבוץ, ואנשים הלכו ותלשו להם הביתה צילומים ותוכניות וגינון וכו'. אז זה באמת ממשיך את זה ברמה הזאת.
יכול לקרוא על איזה ילד אחר, כאילו שנתון אחר, פשוט הוא קורא בטוח. ממש לא מתחוצים הדתיים, זה נחמד. כאילו... אני חושב שגם יכול להיות, כאילו, שרק... תגיד לתפורם, אתם יכולים למצוא. לא, אני אומר, אחרי... אולי לא תמיד, אולי יש לכם לראש השנה, אולי לחנוכה, אולי יש לכם לפסח, אולי יש לכם... זה דבר כזה שאני יכול לחשוב, שמעניין, ברמה ש... יולד. אולי יש לכם ספר תורה, מהארץ, ומה יש לכם, מה אתם עושים? לא, מה שבאתי לעשות כאן, ומה שאני צריך לעשות כאן ארוחה, שכל הקריפות של הסידור, כל ילד שמקבל סידור לספר, אז כל קורא, מראייה לא. אז אולי יצא את הכל הבילים? זה פרויקט אחד, זה צריך, כאילו, זה פרויקט. ויכול לאסוף לי עם חמישה כאלה? מה שאתה עשית לבן שלך אתה יכול? מה שדבור עשית לבן שלך אתה יכול? מה שעשית לבן שלי אני יכול. אז את זה... אבל אני יודע אם אתה יכול. אוקיי. לא רואה שאנחנו כולם נדבר לכם. לא. זה חלק מהתפיסה שלנו. אני חושב שזה חשוב, כאילו... בסדר. בגלל שזה חלק מהמבעי של הילד, של ה... אז... לי יש שיטה. לא, הבן הגדול, עשיתי בדיחה, עשיתי לו צביעת רגל של דור, בגלל שם של דור, ושניע, והיום לא ידע, ושניע, הוא כל הזה עושים, כולם עשו, עם חוץ המאחד. הוא אמר, כמה עשיתי? בסדר, אז אני חושב שזה חשוב. זה פשוט כבר, אבל זה בהחלט דבר יפה. אם חייה לך פעם, עשרים. אבל שלוש עשרים. זה מאוד מאוד משמח. אז את אלו שיש לי, למה לא אמרתי לה בוקר? כן, אמרתי לה, אתה יודע. אבל שלא ידעתי. לדעתי, יש אחרי בילדים ואין להם שום עשרה. נכון? אז אמרתי, אז קבלנו את זה של תמעץ, את זה של הילדים. ששוחות, אבל אמרתי שלכל ילד שעולה בכיתה א', אז ההורה מראה לו את ההתחלה של הסיבור. בסדר, זה נחמד, נביא אותם, כאילו אם יהיו הילדים האלה, זה לא... או, גם אם... זה לא עשה. יופי, נהדה. אני עולה ונסה. ביי, אז אתה תביא. אני מתכוון, כן. למה לא נכנע את הור? אני דיברתי איתך, ואני יכול שיש לך משהו, תדבר. לא, היא עסוקה איתך, אמא, אבל כל מה הוא וואי. בקיצור, לא היה לו רק שיהיה וואי. לא, כבר לא מצאת לשם, אם יש אמרת שצריך לעשות ספר. לא, אני חושב שאני לא מבין את זה, לא מבין את זה, אם אני חושב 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 את זה, Thank you.
תראי, מה שאתה Thank you.
אני אקבל את זה.
היא מסרבת להצטרף. מה היא? היא לא רוצה להצטרף. אבל אתה יכול לעשות את זה בלי שיעור? לא, לא, לא. יש לי... היה פה דיון. אתה רוצה לבת וגילדיה. לא, לא. יש לו ילדים, יש לו ילדים, חבל, אין לו זמן, תתראו, אין לו ילדים של הבית הזה. אתה לא רוצה, אתה לא רוצה, אתה לא רוצה. כן, אני לא רוצה, אני רוצה. תצלם בחדר אוכל, נגיד של חברים. דליה, את לא חושבת שיוצאים על זה. למה לא? לא? אני משנות ה-60. אצלי מסתובבים ערומים ומצלמים, גם את הילדים ואין שום בעיה. תוותר את המצוגה. אתה יודע שאני אביא לך אוכל? Thank you.
כן, זה היה רואה.
עוברים לנו אוכל. כן. מה, חיים פה... חיים טוב, כן. חיים ממש כאילו... כן. גם אצלנו בקיבוץ, יש כזה, זה כזאת גם, כן, כל הרבה חצי שני. נוקן את השם שלה הזה. לא, אני רואה שמישהו אחד על זה. לא, לא צריך, יש לי את הגרוב הזה, ואני... נקודה, אתה יכול להגיד את זה? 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 נשאר מוכנית? היא עלתה להגיד משהו, ואנחנו חושבים שאתה מסתכלת עלינו עכשיו? לא, לא. כן? אני רוצה גם להגיד את משהו. לא עושים את זה באופן סביר, אבל בשבילך מה שנקרא. אשכה, אם את רואה אותי, תתקשרי. יש איזשהו אוטונומיה, ואיזשהו... יכול להיות שזה.
פינס? מה אתה שם פה? לא, אני לא יודעת, אתמול זה נראה עכשיו, לא, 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 לא,
הסוף הוא ראה מאוד רגע. מה? הסוף הוא ראה מאוד רגע. אין סיכוי. Thank you.